בית השיטה, שלום, מדברת אביבית. שלום. שלום. אתם קוראים לוויטמין C גם? כן. לא יודע, אני לא מרגיש שינוי כל פעם שאני שותה את זה. למה אתה מתכוון? למה אני מתכוון? כי אתם טוענים, שתי תרגיש אריה. אוקיי, לא אומר שאני אהיה אריה, כן? אוקיי. אז את רוצה את המספר ברקוד? אולי תבדקי את זה? מה זה קשור? מה טוב מה זה קשור? אתה באמת רציני במה שאתה אומר כרגע? זה הסיסמה שלכם, לא? אוקיי, מה שמך? אודי ממן. אוקיי, אודי, אני אעביר את זה לשיווק שלנו. מה הפיצוי, כאילו? מה עושים? אין פיצוי. מה זאת אומרת? אין על זה פיצוי. לא, אבל אני לא... על מה יהיה פיצוי? על זה שאתה לא מרגיש אריה? לא מרגיש שאני בכלל, אני מרגיש עייפות אפילו. אני לא יודעת למה אתה מרגיש עייפות, אודי, אבל... אולי לא שמתם את התבלין הזה שלכם שם, שעושה את הכוח. אז זהו, אז מה את אומרת? את רוצה שיש לך... אין לי מה להגיד לך, אני אשמח להעביר לשיווק את מה שאתה חושב שאתה לא מרגיש אריה, אבל לא מעבר לכך. ועדיין רשום את המרגיש אריה.